שלום, היום נגיע לסופו של ספר איוב. נדבר על הנאום האחרון של איוב, תשובתו של איוב לדברי האל, ועל המהפך שחל באיוב בסוף הספר. בפרק הקודם דיברנו על הנאום הגדול של האל, ובנאום הזה הייתה סדרה של שאלות רטוריות שבהן האל תיאר את גדולתו במעשה הבריאה. האל הוא שהיה לפני הבריאה וברא את העולם, ולא האדם ולא איוב. וצורה כזו בעצם האל מדגיש את עליונותו, כן? ואת מעמדו הנחות של האדם אל מול האל. השאלה הגדולה ששואל איוב היא האם באמת תשובתו של האל היא באמת מספיקה. זאת אומרת, האם באמת האל, כאשר הוא תיאר את גדולתו במעשה הבריאה, האם הוא ענה על הסיבה או על השאלה מדוע הוא פגע באיוב. אנחנו נדבר היום על פרק מ' פסוקים א' עד ה', תשובת איוב לנאום האל הראשון, פרק מ' ב' א' עד ו', תשובת איוב לנאום האל השני, פרקים, פרק מ"ב, זין עד י"ז, האל מחזיר לאיוב את מעמדו הקודם. בעצם האל נאם שני נאומים גדולים. אנחנו דיברנו על נאום אחד, אבל מהי התשובה של איוב לשני הנאומים האלה? אז בפרק מ"ם, פסוקים א' עד ה', עונה איוב לאל, ויען השם את איוב ויאמר, הרוב אם שדי איסור, מוכיח אלוהי יעננה. ויען איוב את השם ויאמר, הן קלותי מה השבחה, ידי שמתי למו פי. כלומר, ידי שמתי למו פי, זו בעצם שתיקה, אני מחליט לשתוק כדי להקשיב. אחת דיברתי ולא אענה, ושתיים ולא אוסיף. האל פונה לאיוב וגוער בו, כן? האם איוב שאמר דברי תוכחה בנאומיו, כן, לחברים, דברי תוכחה לאל, על כך שהאל לא מספר לו מהי הסיבה לאיסוריו, האם איוב רשאי לשפוט את האל, כן, באחד הנאומים, איוב ביקש להציג את טיעוניו בפני האל בבית משפט, וטען כי השופט יצדיק אותו, וכאן האל גוער בו, כן, האם אתה רשאי לשפוט אותי, את האל, לריב בתנך, פירוש המילה ריב בתנך הוא לשפוט. ואיוב בעצם מחליט לשתוק. איוב טוען שבנאומו של האל לא הייתה תשובה לשאלה מדוע איוב סבל מאותם איסורים, מדוע אותם אסונות פקדו בו, מדוע הוא איבד את ילדיו ומדוע הוא איבד את רכושו. התשובה של האל לא מספיקה. הנאום של האל לא עונה על השאלה. תיאור בריאת גדולתו של האל לא עונה על השאלה מדוע האל איסר אותו. ולכן איוב מחליט לפעול כמו אדם חכם, ולשתוק ולהמתין, כן, לתשובה אחרת. האל לא עונה בעצם לשאלתו של איוב. ספר איוב בעצם מסתיים בכך שאין תשובה לשאלה הגדולה ששואל איוב, לשאלה הגדולה של ספר איוב, שאלת הצדיק הסובל. האל לא עונה לאיוב, אין כאן תשובה ישירה שמסבירה מדוע כל האסונות האלה פקדו את איוב. איוב בשלב הראשון, בתשובה הראשונה שלו, מחליט לשתוק ולהמתין לתשובה נוספת, אבל בנאום הנוסף של האל, גם שם אין תשובה, גם שם מתוארת גדולתו של האל, לעומת נחיתותו, אפסותו של האדם, וכעת איוב אומר מספר דברים שמתארים את אכזבתו מדברי האל. ויען איוב את השם ויאמר, ידעתי כי לא תוכל ולא ייבצר ממך מזימה. מי זה מעלים עצה בלי דעת? כאן איוב מחכה
באופן פרודי את דברי האל בנאומו בפרק הקודם, מי זה מחשיך עצה במילין. לכן הגדתי ולא אבין נפלאות ממני ולא ידע. שמענה ואנוכי אדבר אשאליך ואודיאני, לשם האוזן שמעתיך ואתה עיניי ראתך, ועל כן אמאס וניחמתי על עפר ואפר. כלומר, איוב טוען שהאל לא מספר לו מדוע הוא פגע בו. ומכאן מסיק איוב את המסקנה שדרכי האל הן נסתרות, ואיוב והאדם אינם יכולים לדעת או להכיר את דרכיו של האל. האדם הוא נחות והוא אינו יכול להבין מדוע האל פגע בו. איוב בעצם מצטט כאן או רומז כאן על סיפור מגדל בבל. אומר איוב, ידעתי כי לא תוכל ולא ייבצר ממך מזימה. המילה מזימה מופיעה גם היא בסיפור מגדל בבל. בספר בראשית פרק י' מסופר על בני האדם שישבו במקום אחד וביקשו לבנות מגדל וראשו בשמיים. והמעשה הזה גרם לכך שהאל החליט לגרום להם לדבר בשפות שונות ולהפסיק את בניית המגדל. האל בסיפור מגדל בבל אומר, ארדנה ואראה, ואתה לא ייבצר מהם כל אשר יזמו לעשות. כלומר, האל מחליט לעצור את בניית המגדל מפני שבני האדם, כאשר הם מאוחדים, יוכלו לעשות ככל שהם ירצו, לעשות ככל אשר הם יזמו. זאת אומרת, המילה מזימה מופיעה גם כאן וגם בסיפור, גם בתשובת האל, תשובת איוב לאל, וגם בסיפור מגדל בבל. ובעצם במילה מזימה איוב משווה את מעשה האל למעשה בניית מגדל בבל. כמו שהאל, כן, האל בעצם גרם לסבלו של איוב מתוך המחשבה החופשית של איוב, של האל. הדרך או הסיבה לכך לא יכולה להיות ידועה לאדם. איוב טוען כי הוא אינו יודע מהי הסיבה לכך שהאל גרם לאסונות הכבדים, ובעצם הוא מרחם על בני האדם שנוצרו עפר ואפר, מפני שבני האדם לא יכולים לדעת מה, לא יודעים את מחשבותיו של האל, לא יודעים את דרכיו של האל, ולכן הם נתונים גם כן בעצם ליחס שהוא יחס לא הוגן, יחס לא ברור, כמו איוב שלמרות צדיקותו נענה, שלמרות צדיקותו סבל מייסורים קשים ואיבד את ילדיו ואת בניו. בעצם ספר איוב מסתיים ללא תשובה. ספר איוב, שהוא ספר שהנושא שלו הוא בעיית הצדיק הסובל, בעיית הגמול האלוהי, מדוע צדיקים סובלים בעולם הזה, מסתיים בעצם ללא תשובה. איוב טוען כי אין תשובה, האל לא ענה. לא, האל לא סיפק לו את התשובה הנכונה לאיסורים שלו, לא אמר לו מדוע הוא פגע בו, למרות שאיוב היה צדיק. והתשובה של האל רק מוכיחה לאיוב שדרכי האל הן נסתרות, והאדם, וזהו גם רעיון עיקרי וחשוב בספר איוב, האדם הוא נחות מהאל, ואין לו סיכוי להבין את הדרכים הנסתרות שבהן פועל האל. ולכן גם דברים שנראים לאדם לא הוגנים, כמו מה שקרה לאיוב, הרי שאין לנו דרך לגלות את הסיבה לדברים האלה, אלה דברים שהאל קבע, ולכן ספר איוב בעצם מסתיים בתפיסה שאין תשובה. איוב טוען דברי אמת, הוא אומר, אני לא יודע מהי הסיבה לכך שהאל פגע בי, אבל אני כן רוצה לומר את האמת, והיא שהאל פגע בי ללא סיבה. והתפיסה הזאת היא תפיסה מאוד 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 חשובה, מפני שהיא מנוגדת לתפיסות של שלושת החברים שהגיעו לנחם את איוב. שלושת החברים של איוב הגיעו לנחם אותו, והם ניסו להסביר בנאומים השונים שלהם את הסיבה
לאיסורי איוב, בעזרת תפיסת הגמול המקובלת, תפיסת גמול שמבוססת על מסורת אבות, תפיסת גמול שלפיה האל מעניש את הרשעים, האל מעניש גמול לצדיקים, ואם איוב סובל כעת, אז בעתיד סבלו ייעלם, הוא רגעי, ואם הרשעים כעת משגשגים ומצליחים, הרי שהשגשוג וההצלחה שלהם היא רגעית, ואם ילדי איוב נהרגו, סימן שהם חטאו, זוהי התפיסת גמול של ראי איוב, תפיסת הגמול המקובלת. מצד שני, איוב טוען שהאל העניש אותו ללא סיבה, ולכן תפיסת הגמול שהחברים שלו מצדיקים היא שקרית, היא לא נכונה. האל פגע בו ללא סיבה, ואיוב לא מבין את הסיבה, מכיוון שדרכי האל נסתרות, וגם האל לא אמר לו את הסיבה בנאומו. וזה אחד המשפטים החשובים בספר, מפני שבסופו של הספר, אנחנו מגלים שהאל כועס על חברי איוב. ואי אחר דיבר השם את הדברים האלה לאיוב, ויאמר השם אל אליפז התימני, החבר המכובד והמבוגר מבין שלושת החברים, חרה אפי בך ובשני רעיך, כי לא דיברתם אליי נכונה כעבדי איוב. זהו אחד המשפטים החשובים בספר. האל כועס על אליפז ושני החברים הנוספים, מפני שהם לא דיברו דברי אמת. התפיסה שלהם, תפיסת הגמול שלהם, שהאל מעניש את הרשעים וגומל חסד לצדיקים, היא לא נכונה, היא שקרית. איוב הוא שדיבר דברי אמת, למרות שהם היו קשים. ומהו דבר האמת שאמר איוב? שהאל פגע בו ללא סיבה. וכעת איוב מתפלל עבור חבריו, מפני שאל כועס עליהם, מקריב קורבן, איוב מתפלל עבורם כדי שאל יסלח להם. הנה כאן מתגלה אחד הרעיונות החשובים בספר איוב, הספר שעוסק בבעיית הצדיק הסובל. התפיסה של המקובלת של צדיק וטוב לו, רשע ורע לו, אינה נכונה. ראי איוב דיברו דברים שהם אינם נכונים. היחיד שדיבר דברי אמת הוא איוב, שהתעקש לאורך כל הספר לומר, להתלונן בפני האל ולומר לו שהוא פגע בו ללא סיבה, ושתפיסת הגמול הזו היא אינה הוגנת, מפני שאיוב היה צדיק, והאיסורים האלה שפקדו אותו הם איסורים ש פגעו בו ללא סיבה. בהמשך הפרק, ובעצם בסופו של הפרק, האל מחזיר לאיוב את מעמדו. כמו שאתם זוכרים, בתחילת הפרק, בתחילת הספר, תואר רכושו של איוב במספרים שמציינים שלמות. האל ברך את איוב בצורה מושלמת, וכעת בסוף הספר האל משיב לאיוב את מעמדו הקודם. בפרק א', לאיוב היו 7,000 צאן, 3,000 גמלים, 500 צמד בקר ו-500 אתונות. כל המספרים האלה הם מספרים שאנחנו מכנים אותם מספרים טיפולוגיים, מספרים שמציינים שלמות. מספרים שמציינים שלמות גם בספרות המקראית, וגם בספרות של המזרח התיכון הקדום, המספר 7 ו-3, 5 ו-10, כן, 500 ו-500 שווה 1,000, אלה הם מספרים שמציינים שלמות, 3, 7, 10, 1,000, כלומר, האל ברך את איוב בצורה שלמה, וכעת האל מכפיל את רכושו של איוב. איוב איבד 7,000 צאן, וכעת האל מעניק לו 14,000 צאן. איוב איבד 3,000 גמלים, וכעת האל מעניק לו 6,000 גמלים. איוב איבד 500 צמד בקר ו-500 אתונות, וכעת האל מעניק לו 1,000 צמד בקר ו-1,000 אתונות. איוב משיב למעמדו את, משיב לאיוב את מעמדו, ואף מכפיל אותו. בנוסף, האחים של איוב והקרובים שלו
מחדשים איתו את הקשר, בניגוד לבדידות של איוב בזמן, בזמן שהוא התאבל, בזמן ייסוריו, דיבר איוב על הבדידות ממנה הוא סובל, על כך שבני המשפחה נטשו אותו, על כך שקרוביו נטשו אותו. והנה כעת החברים ובני המשפחה חוזרים אל איוב, והם מעניקים לו תכשיטי זהב וכסף. מעניין לדבר כאן על המילה, ויתנו לו קשיטה אחת, כן? המילה הזו, קשיטה פירושה, קשיטה, סליחה, פירושה, כסף עובר לסוחר. המילה הזאת מופיעה רק במקום נוסף במקרא, בבראשית למד ג', כאשר יעקב קונה את חלקת השדה, וזה שוב מצביע על הקרבה בין ספר איוב לספר בראשית. כאמור, המילה הזו מופיעה רק כאן ורק בספר בראשית, וגם, כפי שאתם זוכרים, אליפז ותימן, אליפז התימני, אז אליפז ותימן בנו נזכרים ברשימת היחס של עשיו. כלומר, יש כאן קשר בין ספר איוב לספר בראשית. אז איוב מקבל את מעמדו מחדש, חבריו, בני משפחתו, חוזרים אליו בניגוד לבדידות שהוא סבל ממנה, מעניקים לו כסף ונולדו לו 10 בנים ושלוש בנות, כן? לאחר שאיבד איוב את ילדיו, את 7 בניו ושלוש בנותיו, ושלוש בנותיו בתחילת הפרק, והם אלה שיורשים את נחלתו. בואו נשאל שאלה מאוד מאוד מעניינת. קרא איוב א' על פסוקים א' עד ג' וממבט י' עד י' ג'. כיצד המספרים בשני הכתובים מדגישים את המהפך של איוב בסוף הספר? אז אם כן, כפי שראינו, איוב מקבל מן האל כמות כפולה של רכוש. האל משיב לאיוב כמות כפולה של רכוש. אתם זוכרים בוודאי את הטבלה הזאת, ואפשר לראות את זה ממש ממש יפה בטבלה. הוא מחזיר לו כמות כפולה, כמובן גם נולדו לו 10 ילדים. הרעיון הוא כאן שהאל שילם כפליים לאיוב, ושאלה מאוד מעניינת, חז"ל פרשו, איוב לא היה ולא נברא, אלא משל היה. כן, מה דעתכם על פירוש זה? זו שאלה שאני מפנה אליכם. האם באמת ייתכן שהסיפור הזה מטרתו היא רק ללמד אותנו מוסר השכל על הצדיק הסובל? שאלה מאוד מאוד מעניינת. אגב, עוד קשר אולי לספר בראשית, והוא הניסיון הגדול שבו ניסה האל את אברהם, כן? האל מנסה את הצדיקים. אז גם אברהם וגם איוב, שניהם צדיקים ושניהם עמדו בייסורים כבדים וקשים. אברהם נצטווה להקריב את בנו ואיוב איבד את ילדיו. והנה עוד קשר מעניין בין ספר איוב לספר בראשית. אני מאוד מאוד מודה לכם ומקווה שנהניתם ולמדתם מהשיעור.